אז ברוכים הבאים לפאנל, סגולה ששינתה את חיי. איזה כיף לפגוש כאן את כולכם. ואנחנו מתחילים היום ערב פאנל מספר 11, תקופה שמתחיל החורף. מבחינתי יום חמישי האחרון קיבלנו לרגע את הגשם, את הפיפס חורף, חלון קטן של חורף. וכשככה התחיל הגשם חשבתי על זה, איך הגשם הוא סוג של ברכה שבעיניי מאוד מסמלת את ההשקיה של הזרעים שהטמנו בתקופה האחרונה. ובכלל אנחנו נכנסים כזאת לעונת שנה של התחדשות, של צמיחה. אני נוסעת הרבה צפונה בזמן האחרון, הירוק מתחיל להיות דומיננטי בצבעי הרקע השולטים, ואני ככה תמיד רואה את זה כמשהו של תנועה שמקבילה לריפוי, לאיחוי שקורה ומתבקש לקרות ברמה הפנימית בימים האלה בעיניי. ובשביל זה התאספו לנו פה שלושה אנשים מקסימים, שבאו להביא את הדרך שלהם בעיניי לרפואה, עם איזושהי הסתכלות עבר הווה עתיד שככה הרגשתי מהשיחות שמלווה את הדברים. ואני רגע אזכיר לנו ככה לכל מי שמצטרף פעם ראשונה לפאנל, אז אני אזכיר קודם כל מה זה סגולה, וסגולה זה איזושהי תכונה, איכות, כוח פנימי שיש לנו. משהו עדין, סוג של תדר שאנחנו משדרים, שאנחנו נעזרים בו, שאנחנו חיים אותו. והחוכמה בסגולה זה שהכוחות האלה שהרבה פעמים נמצאים בתוכנו, אנחנו צריכים להיזכר בהם בשביל להפעיל אותם. וזה החוכמה, להיות ברגעי בחירה ואתגר, לזכור, להשתמש בכוחות האלה. ואני חושבת שחלק מהשיח ומה שאנחנו עושים פה בפאנל בעצם עוזר לנו להדהד את הסגולות, להיזכר בסגולות, כדי שנוכל להשתמש בהם. אז הפורמט אני גם מזכירה, כל משתתף יציג את הסגולה, 5:55 שניות. את הסגולה ששינתה את חייו, ואחר כך אנחנו ניכנס לשיח ולעומק ולהעמקה ונדבר עליהם. וכרגיל, שאלה שלרוב מלווה אותנו בפאנל הזה, ובעצם איך אנחנו יכולים במציאות של היום לחיות חיים טובים יותר. איך להכניס את השלווה, את הרפואה, את השלום הפנימי, קודם כל בתוכנו. ואנחנו נתחיל ישר עם גבי. וגבי היא מתרגלת מדיטציית רג'ה יוגה, היא מורה לרג'ה יוגה. וגבי, בואי ספרי לנו מה הסגולה שאת מביאה לנו היום. קבלה, קבלה ורק קבלה מוחלטת של כל הדברים שקורים, אם זה דברים שקורים בחוץ, הדברים שקורים בתוכנו, דברים שקורים בתוכי, רק קבלה כזו יכולה לאפשר לשים נקודה סופית, לפתוח משפט חדש. כלומר, לקבל את המציאות ולתרום למציאות, להיות בהווה. שאני אמשיך לדבר על הסגולה הזאת? אני אשמח. יופי. מילה שחזרה, הייתה חוזרת לפני שהתחלתי את הדרך הרוחנית שלי, הייתה חוזרת במיינד שלי הרבה מאוד, זה חבל. חבל שזה לא קרה, חבל שלא עשיתי ככה וככה. נהגו להיות לי מחזוריות של מחשבות, סייקלים של מחשבות, על העבר, על דברים שהייתי צריכה לעשות אחרת, דברים שהיו צריכים לקרות אחרת. וברגע שהבנתי שעבר עבר, עבר עבר, לא אוכל לשנות אותו. העתיד עוד לפנינו. מה שנמצא מולי זה ההווה. וההווה הוא present, הוא מתנה. והתובנה העמוקה הזאת שחררה אותי מהמילה הזאת חבל. וזו הייתה הקלה כל כך גדולה, הקלה נפלאה. והקלה הזאת הגיעה עם באמת קבלה מוחלטת של כל מה שקרה בעבר, של כל מה שקורה, ובאמת קבלה מוחלטת, הבנה שזה היה חייב לקרות, כי זה הדברים שהביאו אותי לרגע הזה. זה הצעדים שהביאו אותי לרגע הזה. וברגע הזה הוא הרגע הטוב ביותר, כי אותו אני אוכל ליצור. התובנה הזאת הפכה את החיים שלי לקלים יותר, לקלים הרבה הרבה יותר. היא צריכה ממני קבלה של הקצב שלי,
קבלה של כל הפסיקים שאני נושאת עימי, כדי לשים את הנקודה הסופית. והיכולת הזאת לוותר על החבל, על כל המעגלים האלה, מחזוריות של המחשבות שעולות להם, זה שחרור מאוד גדול. זה שחרור, ועם התובנה שאני פה כדי ליצור את הרגע, כדי להביא את הטוב ביותר לרגע הזה. ואני אשתף אתכם בסיפור שמכיל גם קבלה וגם בחירה, כי יש לי את היכולת לבחור, כי פיתחתי את היכולת לבחור. קבלה מוחלטת ויכולת לבחור, וזה מכיל עוד כמה דברים. לפני מספר שנים הוזמנתי לריטריט שהיה לנו בבית ספר שאני מלמדת בו ולומדת בו, ריטריט שהיה לנו בגרמניה. והריטריט הזה היה במרכז ריטריטים שנמצא בגרמניה, שנמצא באזור שהיה רווי במחנות ריכוז. עכשיו, אני קרויה על שם הבת של אח של אמא שלי. כלומר, בדודה שלי שנספתה בשואה כשהייתה בגיל מאוד צעיר. ו... והנושא הזה של גרמניה העלה בי הרבה דברים. ואמרתי, אני בכל אופן מחליטה לנסוע לשם, עם היכולת, אני רואה את כל מה שטמון בתוכי, אבל אני מחליטה להיות כאן ועכשיו. ונסעתי למקום הזה, ואני זוכרת שהלכתי לטייל ביערות ליד מרכז הריטריטים, וראיתי מגדל שמירה, וישר הסתכלתי על המיינד שלי. ראיתי איך המחשבות נודדות במסלול הזיכרון ומעלות אסוציאציות. ואמרתי לעצמי, אני יכולה להיות בעבר, אני יכולה להיות קורבן של העבר, אני יכולה להרגיש, לתת לכל הרגשות לעלות, לכל האמוציות של העבר לעלות, אבל אני יכולה גם להיות כאן ועכשיו. אני לא רוצה להיות קורבן של העבר, אני לא רוצה, אני במקום אחר. אני כאן כדי לתת, אני כאן כדי ליצור. אז ראיתי את מסלול הזיכרון שלו, קיבלתי את הזיכרונות האלה, קיבלתי את האסוציאציות האלה שעלו, הוקרתי אותם, הערכתי אותם, כי הם אלה שמרכיבים את מי שאני, אבל החלטתי להתחבר למקום עמוק יותר שקיים בי, לאיזשהו מעיין של אהבה שקיים בי, ו... והחלטתי להתחבר אליו, עם המעיין הזה של האהבה שהוא שופע, שהוא מעבר לכל הזיכרונות, שהוא מהווה משהו מאוד מהותי במהות שלי, ואני מאמינה של כל אחד. אז התחברתי למעיין הזה של האהבה, והתחברתי גם לנשמה העליונה, לאלוהים, שהוא בשבילי שמש של אהבה. הוא תמיד מלווה אותי. והרגשתי, וזו הייתה תחושה מדהימה, הרגשתי שכל צעד שלי בטיול הזה, אני, בתוך האדמה החרוכה הזאת, אני מביאה אהבה. והאהבה הזאת גם אפשרה לי לרפא את אותו מקום, את אותו מסלול זיכרון שקיים בי, בעצם זה שאני יוצרת את ההווה. בעצם זה שאני מביאה אהבה בכל צעד, הרגשתי שופעת באהבה, והאהבה הזאת, אה, בכל צעד וצעד, הרגשתי שאני מביאה אותה לאדמה שאני הולכת בה, והיא מילאה אותי בכוח. מילאה אותי בכוח ומילאה אותי ביכולת לתת, יכולת להיות בהווה, לא להיות קורבן של העבר. ואנחנו בדרך כלל, אני אגיד אנחנו, אבל בדרך כלל ממחזרים את העבר. אני נהגתי למחזר את העבר. אמ, החלטתי לא, החלטתי לשים נקודה סופית. אני ראיתי עם הרבה הערכה והוקרה, ראיתי את הזיכרונות האלה שעולים, אבל החלטתי לא, אני שמה נקודה סופית.
אני שמה נקודה סופית, והנקודה הזאת היא מלאה באהבה. כי זה היצירה, וכל אחד מאיתנו פה כדי ליצור, כל אחד מאיתנו. המטרה שלנו זה ליצור ולהעיר, כמו שתמר דיברה, על המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו. האם אני קורבן של המציאות? האם אני קורבן של אפילו מה שקרה לי לפני 5 דקות? מה שקרה לי לפני שנה, או מה שקרה לי לפני הרבה שנים, או משהו הוכתם בתוכי, או אני יוצרת את המציאות. וזו הייתה תחושה מאוד מרוממת, ומאוד מאוד, מאוד טובה. אני ממש יכולה להרגיש, אני אגיד שאת מדברת, ואם אני הייתי פעם ככה במסע, ואי אפשר לעמוד על האדמה בגרמניה בלי להרגיש. והנקודה הזאת של הבחירה שאת מדברת עליה מאוד חזקה, עוד נעמיק בה, כי את יודעת, תיארת אותה כבחירה, אבל בסוף אנחנו לפעמים קצת שבויים. כן. ואיך אנחנו משתחררים מהכבלים ואיך עושים את זה, אז אני אשמח שנעמיק, וממש תודה רבה על מה שהבאת, מורגש מאוד. וזה נראה לי גם נורא מחבר אותנו עכשיו, איתמר, לדברים שאתה מביא. אז אני רגע אציג אותך. אז איתמר לוריה הוא מטפל, הוא יועץ בחיבורי גוף, נפש, נשמה. המון שיטות סיפרת לי עליהם, אז אני ככה מונרה, קבלה, תורת מידות והספרות, רפואה אינטגרטיבית של נאדר בוט, או רפואה גרמנית חדשה של דוקטור המר, נכון אני אומרת? נכון. ארומתרפיה עוד, ובאמת מה שאתה עושה עם כל הידע הזה, זה באמת מנחה סדנאות, מטפל, מנחה סדנאות למימוש עצמי, התפתחות, דרך הבנת המבניות התודעתית של היקום והבריאה, שמגולמת בכל אדם. שם נורא ארוך שמחזיק בתוכו הרבה מאוד דברים, ואת האסנס. אז בוא ספר לנו ככה על הסגולה שאתה מביא אלינו לפה. כן, אז באמת יצא לנו לדבר, והסגולה, הוא, היא, קראתי אותה שבסוף היא תהיה האמת הפנימית, או הדרך למימוש עצמי. והגענו לזה, עכשיו שאת אומרת לי מה הסגולה שלך, אז אני אומר, אולי זה לא. כי הרעיון הוא בעצם, איך שאני הבנתי את זה מגיל צעיר, זה הניסיון למצוא את התפקיד שלי בעולם. והיכן שגדלתי, והבית שממנו יצאתי, תמיד הרגשתי שאולי אני לא מספיק. אולי אני צריך לעשות עוד דברים, והיה לי נטייה מאוד לריצוי באיזשהו שלב, אבל באותו זמן היה בי כוח מאוד חזק של מרד, של לא לעשות את מה שצריך, של לא לעשות את הדרך הזאת שאומרים לי שאני צריך לעשות. וכמו במין מאזניים כאלה שצועדים בדרך, נעתי בין המקום לרצות לבין המקום של להביע את הייחוד שבי. ואני חושב שהיום, במעט שלמדתי, שמכל מלמדיי השכלתי, אנחנו כולנו עושים את המסע הזה של לגלות מה הרצון באמת האמיתי שלנו, מה אנחנו רוצים להפיק פה בעולם, או איך אנחנו רוצים להיות, וכמו שגבי תיארה מאוד יפה, בעצם איך להיות נקי יותר, איך להתקדם בעולם בלי להתכופף כל פעם ממה שהחמצנו, או מה שהיה, מה שהוכתם בנו, כמו שהיא הזכירה. אני מאמין שהדרך שלנו היא מתגלה לנו בכל רגע ורגע. והאופן שבו גדלתי ואיך איך אומרים, הוכתם בי, נחתם בי יותר מחותמת מאשר מכתם, הבלופרינט שלי, או מי שאני, בעצם התפתח שם גם התנועה הזאת לריצוי, אבל גם התנועה לגילוי. ולכן כל אינפורמציה שמגיעה אליי, או כל אינפורמציה שאני לומד, וכל אדם שאני פוגש,
אמ, אני תמיד מנסה לראות מה עומד מאחורי הדברים. האם יש שם משהו יכול לגלות לי טפח נוסף במפגש הזה, לגלות את הרצון הפנימי שלי. מה זה הרצון הפנימי? אה, אנחנו, יש לנו כבר מסלול שמותווה בנו, המציאות, החיים בעולם הזה הם מאוד, שתמיד לא שיחקתי את המשחק, או שיחקתי משחק אחר במציאות הזאת, של לימודים, של גרדואט, להצליח, לתואר, לצבא בארץ שלנו, לילדים, למשפחה, לא בהכרח בסדר הזה. ו... וכל דרך כזאת, בעצם כשאני חושב על זה לאחור, היה בי כוח שרוצה כל הזמן לגלות אם אני רוצה לעשות את זה. האם אני באמת רוצה להיות אה, זה שמקבל, עושה את הוויים ברשימה הזאת, האם זה המסלול שלי? וגם כשבחרתי לימודי קולנוע בהתחלה, וגם כשבחרתי אה, אה, בדרך מסוימת, אז אמנם הלכתי מצד אחד על זה עד הסוף, כי למדתי מאימא שלי את ההתמדה ואת הנחישות, אבל גם למדתי להקשיב לרגישות הפנימית, למה הרצון הפנימי שלי, שזה באיזשהו מקום גם הביטוי והאופן שבו אבי דיבר אליי, לפעמים בחוסר ביטוי, עורר בי רצון לגלות את עצמי, לגלות את הביטוי הפנימי שלי האמיתי. ככה שכל מה שעברתי בחיי הוא חלק מהסיפור ההצלחה שלי. וככל שאני מסתכל על מאיפה באתי, דע מאין באת ולאן אני הולך, אני בתוך הידיעה של מאין באתי, או הגילוי בעצם של החוויות הראשונות שלי בחיים, אני יכול לגלות יותר ויותר את הרצון הראשוני שלי, שהוא היה, כמו כל ילד אני מאמין, רצון לשמוח, להשתעשע, לצחוק, למלא אור, להאיר פנים, לרקוד, לעשות שטויות, להצחיק אנשים, ובאותו זמן גם להיות לב, לגלות את הלב. וכל הדרך הזאת למימוש העצמי שלי, או הרצון הפנימי שלי, הייתה כדי ללמוד איך לעזור לאנשים, או לעזור לעצמי בעצם, להשתחרר מעין כלא שהייתי בו. אין כלא של הנשמה שאנחנו נולדים אליו, במרכאות הכלא, בגלל כל החוקים והכללים שאנחנו צריכים למלות בתחילת דרכנו, כללים להישרדות. אבל עם הזמן אנחנו יכולים לגלות בעצם את הכללים לחיים שלנו, לרצון האמיתי שלנו, במה שאנחנו מכוונים אליו בחיים. אז זה הסגולה, לחזור למקום הרצון הפנימי שלנו, לרצות למצוא אותו, אני חושב, כל תודה, הזמן. זה נורא מעניין, איתמר, אתה זוכר, גם כשהתחלנו את השיחה בינינו, התחלנו מהטלת הספק, מהיכולת המדהימה שלך להטיל ספק במובן החיובי ביותר של המילה, ולמצוא את הדרך, וגם עכשיו כשהתחלנו את הסגולה, אז עוד פעם פתאום הייתה איזושהי הטלת ספק שנגמרה בסוף באמת הפנימית שלך, וזה שניהם כנראה מאוד מחוברים אצלך, וזה כיף לראות את זה. אז תודה רבה. ואנחנו תודה. נמשיך להעמיק בזה, כי פתחת ככה כמה משפטים שעשו חשק מאוד לשמוע עוד. תודה. ונזמין לפה את גלי. הנני כאן. הינך כאן. אז גלי, קודם כל אני אגיד, א', כיף לארח אותך, וגלי מלווה נשים וזוגות נשואים להביא ילדים לעולם באמצעות תרומת זרע. ומעבר למקצוע, שהוא בעיניי כבר בהגדרה שלו שליחות בפני עצמה, גם היא מביאה המון את הניחוח. טוב, אנחנו נשמע האמת. בואי, ניתן לך לספר את הסגולה שלך, ואז נמשיך משם. תודה, תמר. אז קודם כל תודה על ההזמנה להתארח. סגולות, אני חושבת שמאז ומתמיד
הייתי בתפקיד טיפולי במקצועות שעסקתי בהם. אמנם הייתי יותר בתחום של שיווק, מכירות, ניהול, אבל הצד הטיפולי שבי תמיד היה קיים בכל תפקיד שעשיתי, והרצון לעזור והרצון לתווך. ואני חושבת שעם השנים גיליתי שהסגולה שלי היא לחבר בין אנשים, בין אם להקים כל מיני קבוצות עם חברות, עם חברים, ואת זה הבאתי אחר כך לתפקיד שאני עושה אותו היום, שהיום אני מעבר לזה שאני מחברת בין אנשים, אני מחברת בין זרע לביצית. ואני חושבת שהתהליך של להביא ילד לעולם הוא תהליך מאוד רגשי, מאוד מורכב, יש המון טכני, המון בדיקות, המון רופאים, וצריך איזו דמות אחת שקצת תכיל יותר, תלווה באופן אישי. אני מרגישה שאני לפעמים העובדת הסוציאלית שלהם, החברה שלהם, הפסיכולוגית והתומכת. ואני נזכרת בסיפור קצר שלפני כמה שנים נכנסתי למאפייה לקנות לחם, והבחור הצעיר, הצעתי לו להיות תורם. ואם אני אקפוץ רגע להווה, אז הכנסתי את הרכב שלי למוסך, והבחור שהקפיץ אותי למשרד עד שהרכב יהיה מוכן, איך שנכנסתי לרכב, אמר לי, אני מכיר אותך. אמרתי, טוב, נו, אולי נראה בחור צעיר, חתיך, כנראה הצעתי לו להיות תורם, כי בין החיבורים שלי אני גם מגייסת תורמים ביום יום, כל ברמן או מלצר שמתאים אני מציעה לו. ואמרתי לו, מאיפה אנחנו מכירים? והוא אמר לי, לפני 10 שנים, את נכנסת למאפייה והצעת לי להיות תורם. אבל כשסיפרתי לך שאני רק בן 18, אמרת לי, תקשיב, אתה יחסית צעיר, ומה שאני מציעה לך זה ללכת להקפיא זרע, בשביל תעודת ביטוח עבורך. הוא אמר לי, היית כל כך משכנעת, שלא רק שהלכתי להקפיא זרע, לקחתי איתי גם עוד 10 חברים. הוא אמר, חלפו השנים, ולימים אחד מהחבר'ה האלה ניסה במהלך כמה שנים, או במשך 2 בערך, הוא ואשתו ניסו להיכנס להיריון, ולא הצליחו. ואז הוא אמר לאשתו, תקשיבי, אני בעצם הקפאתי מנות זרע לפני 8 שנים בערך, ומזה נולד להם ילד. אז יש הרבה סיפורים שאני באמת מרגישה מבורכת ומסופקת מהם, אבל זה באמת אחד הסיפורים המדהימים. יש 3 גלי על שמי במדינת ישראל, ממה שאני יודעת, וזה מאוד מחמיא. ואני באמת הולכת כל יום עם תחושה של משמעות ושל סיפוק ושל שליחות. אני מרגישה כמו זמר שחננו אותו בקול מדהים, שהוא שר ומזמר ומרגיע אנשים ומשמח אנשים. אז הדרך שלי לשמח נשים וזוגות נשואים זה לעזור להם בתהליך שהוא כל כך מורכב וכל כך רגשי. עם זוגות נשואים התהליך הוא באמת לפעמים הרבה יותר מורכב, כי באיזשהו מקום הגבר מרגיש שהחלק הביולוגי שלו והגנטיקה שלו לא ממשיכה הלאה. תמיד אני אומרת להם, תזכרו בחדר לידה אותי, שתחזיקו את הילד הזה בידיים, הוא שלכם לגמרי ב100%. אתם תקומו אליו בלילה, אני אומרת לו, אתה תאכיל, אתה תלך לבית ספר, אתה תלך... אני רואה רגע שיש איזושהי בעיה. מצליחים להקים משפחות. גלי, נקטעת לנו לרגע, אז אם את יכולה לחזור ככה על המשפט האחרון. אני אומרת שבזכות התורמים, למזלנו הגדול, אפשר להקים משפחות בישראל. אני מגיעה לפעמים לאוניברסיטאות ומדברת עם סטודנטים ומציעה להם להיות תורמים, מעבר להלם הראשוני כמובן, ולכל הבדיחות שרצות כשהם שומעים מה אני מציעה להם. ברגע שהם יורדים לעומק העניין ומבינים את האלטרואיזם שקיים בזה, אז כן, הם באים ורוצים לתרום. התורמים בכל מקרה במדינת ישראל הם אנונימיים על פי חוק, אני עושה גם יבוא זרע מארצות הברית ודנמרק, אבל הרעיון הוא באמת לחבר. כשמגיעה אל האישה, לפעמים היא לא יודעת כלום, מה צריך לעשות, מאיפה להתחיל ואיזה תורם יתאים לה, אני עושה... אני רואה שאנחנו נצטרך לעשות חלק בזה. השלמות.
זה באמת, חברה הזמינה אותי לבריתה של הבת שלה, ובכל שולחן שהיא הציגה אותי הרגשתי כאילו אני איזה טרומפלדור, שהרגשתי כאילו אני הציגה את זה כאילו אני ילדתי את ביתה, אבל לא. אז אני מודה לאלוהים או ליקום או מי שיושב למעלה כל יום, שזה הזכות שלי, היא מגיעה עם המון המון אחריות, ואני לוקחת אותה בשתי ידיים. תודה. תודה רבה, גלי, את נקטעת לנו עוד פעם בסוף, אבל הבנו ככה מההקשר את הדברים, ואני חושבת שבאמת, אפילו פתאום לא זוכרת אם דיברת על המקצועיות והאנושיות שאת מביאה, אבל דיברת אותם, גם אם לא עליהם דיברת אותם, ואני חושבת שזה נורא בלט וראו את זה. זה באמת נשמעת כמו שליחות גדולה, אני מדמיינת אותך מסתובבת ברחובות. כן? אז אנחנו גם איתך ככה נמשיך ונעמיק ונבין גם איפה זה פוגש, איפה הסגולה הזאת, איך היא עוזרת לך ברגעים הקשים והמאתגרים. ואנחנו נחזור ככה ונתחיל להעמיק עם כל אחד עם זה, ונשמח להתחיל איתך, גבי. וככה לראות באמת איתך, כי דיברת באמת על הרגע הזה של הבחירה, וסיפרת לנו את הסיפור, הבחירה הזאת זה בעיניי אחד הדברים הלא פשוטים שיש, אבל היא בחירה. בסוף כשאנחנו בוחרים היא באמת, יש תנועה. אבל איך בוחרים? אולי את מגלה את הסוד, איך כשמשהו בפנים מתנגד, איך כשמשהו בתוכך עדיין לא רוצה לשחרר, איך אנחנו מצליחים לשמור על הקבלה שמה? רק עם קבלה מוחלטת לאותו מקום. כי לפעמים אנחנו מתנגדים לאותו מקום. נכון. מתנגדים, מדחיקים, או נלחמים, ואני הבטחתי לעצמי שאני לא רוצה מלחמות פנימיות. מספיק יש מלחמות בחוץ, בפנים, בממלכה הפנימית שלי אין מלחמות. אז עם הקבלה המוחלטת הזאת, והערכה של אותו מקום, ועם הידיעה שאני פה לא כדי לחזור על דברים שקרו, לא כדי למחזר, אלא כדי ליצור מציאות אחרת. אני פה כדי, כל אחד מכם, ראיתי את היופי הזה שכל אחד רוצה לתת, מכל אחד מהסיפורים. ממש. כי כולנו פה כדי לתת וליצור מציאות אחרת. והרגע הזה של בחירה מאפשר את היצירה הזאת, מאפשר לא להיות נתון, גם אם הקולות האלה הם מאוד צועקים, לקבל אותם, כי הקבלה ממיסה אותם. לקבל קבלה מוחלטת, אבל לדעת שאני פה כדי ליצור מציאות אחרת. אני פה כדי לתת. אני פה כדי... והידיעה הזאת שאני פה כדי ליצור, היא מה שמאפשרת לי לשים את הנקודה הסופית. רק באמת עם הקבלה. כי אם אין לי קבלה, אז אני עדיין בתוך המלחמות הפנימיות האלה. את יודעת, אני חושבת על המורכבות הגדולה היום, כשמדברים עם אנשים, כי זה דבר אחד, את יודעת, לא שזה פשוט אל מול 70-80 שנה אחורה, אבל אנחנו פה חיים, ברור. ואנשים שנמצאים עוד בתקופה שהחיים שלהם עוד לא חזרו למסלול שלהם, עוד אפילו רחוקים אולי מלחזור למסלול. ו... ואיך אפשר להיות, איך אפשר כאילו להיות בנוכחות, ברגע, אני מצד אחד שומעת אותך אומרת, מה שעוזר לי להגיע לקבלה זה לזכור שאני רוצה ליצור, שאני בוחרת לשנות את העתיד, כאילו מין הסתכלות קדימה שעוזרת לך לשחרר את העבר, או לבחור לשים את הנקודה. ו, ובאמת אני תוהה, איך מייצרים את הנוכחות הזאת? איך נזכרים פה ולא נסחפים לזכור לא שאני רוצה לשים, אלא שאני שמה את הנקודה. שיש לי את היכולת. Mm, כי לא אני רוצה, או אני... כי אפילו איך שאת אומרת, אני רוצה לשים את זה, זה כבר מרחיק את זה ממני. עצם זה שאני יודעת שיש לי את היכולת, ויש לנו את היכולת להיות כאן בכל רגע ורגע, לא להיות בעבר. אני לא רוצה למחזר, כי נורא קל למחזר את המציאות. נורא קל למחזר אותה, ולאפשר לקולות שאני לא רוצה שהם יעלו, לעלות ולהגיב. עצם זה שאני אוכל לבחור את ההתייחסות שלי ולא להגיב, זה נותן לי כוח. ובאנגלית responsibility, זה אחריות, היכולת לבחור את התגובה. responsibility.
זה היכולת שלי לבחור את התגובה ברגע זה. ואני מאמינה שלכל אחד מאיתנו יש את הכוח הזה. לכל אחד מאיתנו יש את הכוח הזה, רק אני צריכה להכיר בו. ולכל אחד מאיתנו יש את כוחות החיים, וכוח החיים, וכוח היצירה, וכל אחד מאיתנו יוצר. וברגע שאני רואה את הפצעים של העבר, אם זה עבר מלפני שנים, כמו שאני התמודדתי, או אם זה עבר מלפני שנה, שנתיים, ואני מחליטה לנבור בהם, אז אני בעבר. כאילו, אני עדיין, אני לא יכולה, כי אני לא יכולה לסלוח על העבר. אני לא חייבת להסכים גם לדברים שקורים, אבל אני מחליטה, יש את הכאב של העבר, הוא קיים. אם זה לפני הרבה שנים, או אם זה לפני שנה או שנתיים. הכאב הזה קיים, אבל את הסבל זה בחירה שלי. הסבל הוא בחירה שלי, כי הסבל נובע מהנבירה שלי בדברים האלה, והגירוד של הפצע. הסבל הוא בסטייט אוף מיינד שלי, על מה אני מתעסקת, האם אני יוצרת, או אם אני מושפעת. אם אני משפיעה ברגע זה, ובוחרת בכוחות החיים, כי אני כאן כדי לחיות, אני כאן כדי ליצור, וכל רגע שלי אני אוכל ליצור משהו אחר. או אני בוחרת לנבור בעבר, ואני מקבלת את הפצע הזה, אבל הקבלה היא עם אהבה, והאהבה ממיסה. אהבה מאפשרת, יש לכל אחד מאיתנו, ואני חוויתי את זה על בשרי, אבל אני מאמינה שלכל אחד מאיתנו יש את כוח האהבה הזה, שזה כוח החיים. וכוח החיים מאפשר לי לשים את הנקודה הסופית, את דיברת פה על ולהיות משהו כאן ועכשיו. סליחה, שביוגה מדברים אותו הרבה באמת על ההבדל בין הכאב והסבל, כן, ואולי את יכולה להסביר רגע שנייה מה זה מבחינתך לבחור לשים את הנקודה הסופית, אבל הכאב קיים. הכאב קיים, בהחלט הכאב קיים. והכאב קיים, גדלתי על זה שאני קרויה על שם בת אח של אמא שלי שנספתה בגיל מאוד צעיר. אז הכאב הזה קיים. אני לא מסכימה עם מה שהיה, אבל אני מקבלת, אני לא יכולה לשנות את העבר. ואני אוכל להיכנס לזה עוד ועוד עוד ולהגיד, כן, כמה אני מסכנה, כמה אנחנו מסכנים, אבל אני בוחרת לא. אני בוחרת לא להיות בסבל הזה. הסבל הזה הוא בחירה, כי הסבל הזה זה לחשוב על זה שוב ושוב ושוב, במקום ליצור. ואני כאן כדי ליצור. המטרה שלי זה ליצור, ליצור את הרגע. והיצירה היא נובעת מתוך הקבלה של העבר, הקבלה המוחלטת. אז כן, יש את הפצעים האלה, לכל אחד מאיתנו יש פצעים. פצעים של, זה פצע אחד, לכל אחד מאיתנו יש הרבה מאוד פצעים, והפצעים האלה הם כואבים, כאב, אם זה פצעים נפשיים או אם זה פצעים פיזיים, אבל המחשבה שלי היא הבחירה שלי. לא תמיד אני אוכל לבחור את מה שאני אומרת, לא תמיד אני אוכל לבחור את מה שאני עושה, אבל אני אוכל לבחור את המחשבה שלי. ולמחשבה שלי אני רוצה, זה היכולת שלי לבחור, ואני לא רוצה לחשוב על העבר. אני רוצה ללמוד מהעבר, העבר מאפשר לי ללמוד הרבה ממנו, אבל הסבל, אני לא רוצה להיות עם הסבל הזה כל הזמן, ובשביל זה צריך הרבה כוח, ויש לנו את הכוח הזה, לכל אחד מאיתנו יש את הכוח הזה, הכוח ליצור, הכוח להיות באהבה. תודה על התזכורת, אני מזמינה אתכם איתמר וגלי, כי אני מניחה שזה, מה שגבי דיברה עכשיו נורא מתחבר גם בעולמות שלכם. אני מזמינה אתכם אם יש לכם איזושהי שאלה לגבי, או התייחסות ככה לדברים שהיא אמרה. אני מתחברת למה שהיא אומרת, מה שגבי אומרת במובן של להיות בהודיה, והכרת תודה על מה שיש לנו. ואני חושבת שהרבה פעמים כשאנחנו בכאן ועכשיו, כאילו בהכרת תודה על מה שיש לנו עכשיו, אז הרבה פעמים אנחנו מסתכלים גם אחורה, ואני חושבת שרובנו, אם נסתכל אחורה, באמת נשים לב שכל הדברים וכל הדאגות שהיו לנו, הכל יסתדר בסוף.
כאילו אנחנו באמת באיזו תחושה של דאגה, וכולנו דואגים, אבל הכל מסתדר בסוף. וככל שאנחנו לוקחים את עצמנו יותר להווה ולכאן ועכשיו, כמו שאת אומרת, ולא עם ההתקרבנות של עשו לי, שתו לי וכולי, אלא מה אני עושה מפה והלאה, זה באמת רק בידיים שלנו. כאילו גם לשנות את הגורל שלנו ואת העתיד שלנו ואת החיים שלנו, כי תמיד אני אומרת, כל עוד אנחנו קמים בבוקר, יש ידיים, רגליים והולכים לשירותים לבד, הכל אפשרי. תודה. Yeah. איתמר, איך זה מתחבר אצלך אני חושב תראי, אנחנו פה אנחנו אנשים. אנחנו לא עכשיו מעל הקרקע ועפים באיזה ספרות. אז הכאב שיש לבן אדם, אה, הוא כמובן צריך להקשיב לגבי ולהגיד, מה אני עושה איתו? לאן אני מתקדם קדימה? איך אני פורץ את הדרך מצד אחד. מצד שני, גם להכיר בכאב. הכאב הוא תמרור מאוד חשוב. ואם יש איזה אובדן או כאב מאוד מהותי, אז גם איתו אנחנו רוצים להיות. גם איתו אנחנו רוצים לנשום, כי רק דרכו אנחנו עושים את התהליך שבאנו לעשות פה. ומאיפה זה יצא, לאן נלך, אני לא יודע, אבל אנחנו מלאים כמו כשראיינת אותה, אז תמר אמרת, כאילו, יש מלא אירועים, כאילו, יש המון המון סבל, יש המון קושי, ו... ולפעמים אני אומר את זה כי לפעמים בן אדם שומע אותנו, או שומע אנשים מדברים, והוא אומר, כאילו, אז מה, את רק כאילו, או לוי דווי, הכל כזה נוצץ אצלך, הכל זה יכול ליצור גם איזה סוג של אנטגוניזם, ואני יודע שאת לא מתכוונת לזה. אבל לפעמים כשאנחנו עולים לספרות ואנחנו נמצאים שם, אמרו לי לא פעם, איתמר, איפה אתה? כאילו, וזה נכון, אני נעלם כשאני מתמזג במקום הזה, אבל אני יודע וזוכר, ומזכירים לי גם, לחזור לקרקע ולדבר עם בן אדם בגובה העיניים, ולהיות שם, אני איתך, ובוא ניקח נשימה ביחד, ונראה איך נאבד את זה ביחד. בעין. בהחלט. אם אני יכולה להוסיף יאללה. משהו, אני מאוד מזדהה איתמר, מה שאתה אומר, כי רק קבלה של הכאב, לפעמים זה לוקח גם זמן לאבד אותו, בהחלט, אבל השאלה, אם הבחירה שלי זה לפעול מתוך הכאב, וכשאני פועלת מתוך הכאב, אז אני קורבן, ואני קורבן ואז אני ממשיכה, וזה נורא קל. זה שרשרת מאוד קלה של הידרדרות, לפעול מתוך הכאב, ואז אני גם מכאיבה לאחרים, וזה מין שרשרת שקיימת. אבל אם אני בוחרת, אני רואה את כאב, שייקח לי כמה זמן שייקח לי לאבד אותו, להיות איתו, להכיר בו, אבל אם אני רוצה שהוא ישפיע עליי, אני רוצה, הוא משפיע עליי כי הוא חלק ממני, אבל הבחירה שלי, אם אני רוצה לסבול בגללו, תעשה בלזה בחירה. כמה מקום לתת לו בעצם. אני מודה לכאב הזה, כי זה מי שאני, כי הוא חלק ממני. והוא חלק ממני, אבל זו בחירה שלי מה לעשות איתו. ובהחלט שיקח לי, יש לי הרבה פסיקים שאני עוד נושאת איתי, ואני מקבלת אותם. אני מקבלת אותם, ואני יודעת שזה הקצב שלי. אז לכל דבר יש את הקצב שלו. אני חושבת שזה חלק מהעניין, שההבנה שלפעמים אני צריכה את הקצב, צריכה את הזמן שלי גם להכיר בכאב, וזה לוקח את הזמן. אז בסדר, זה שלב נורא חשוב. אבל הרבה פעמים אנחנו גם פועלים מתוך הכאב. וכשאני פועלת מתוך הכאב, אני לפעמים גם מכאיבה לאחרים. ו... ואז פועלים גם בתוכי כוחות שאולי אני לא כל כך רוצה שיפעלו, אבל אני מגיבה באופן אוטומטי. ו... וזה קורה. ואז עולים לי עוד חרטות, שוב פעם הצייקל הזה של החרטות. כי הופעלתי מהעבר, אבל אני בוחרת. אני כאן מחליטה שיש לי את הכוח לבחור.
יש לי את הכוח לבחור איפה אני. האם אני פועלת מתוך אהבה או פחד. וכשאני קורבן, אני בפחד, אני פועלת מתוך פחד. ו... וכמובן, זה לוקח את כל הזמן, אני נותנת לעצמי את כל הזמן לאבד את הכאב. זה מאוד חשוב לאבד את הכאב אני חושבת שהעלית ולהיות פה איתו, נושא, כן, כן, אבל לגדול ממנו. והגדילה ממנו היא... ואני רואה אצל כולכם, כי כל אחד מאיתנו רוצה לתרום, וזה נורא יפה, כל הסיפורים. המטרה שלנו זה לתרום, להביא את היופי שלנו. אני רוצה להגיד, כן. ממש השיח הזה הוא סופר חשוב בעיניי. גם איתמר ככה, זה שהוספת שזה גם חלק מהצמיחה שלנו, זאת אומרת, זה החיכוך. וזה מה שקצת מחבר אותי למה שגלי דיברה על הודיה, שזה אתה יכול להגיד ברוח, בגבוה, אני איפשהו יודע שזה חלק ממה שמקדם אותי, אבל אני חושבת שמה שגבי הכנסת פה, והוא באמת הרבה פעמים מתפספס, זה את היכולת לבחור מתי אני פועל. דרך אגב, גם לפעמים אני אהיה בסבל, וגם זה קורה. אני לא תמיד מצליח ישר להכניס את התדר האהבה פנימה, אני לא מצליחה. אבל השאלה היא גם אחר כך כמה אני ממשיכה, האם אני מלכה את עצמי על זה שלא הצלחתי לשחרר את הסיפור. זאת אומרת, אני כן, לפעמים אנחנו מתעצבנים. עכשיו, האמת, לא מכירה הרבה אנשים שאוהבים להיות עצבניים. אנחנו מתעצבנים, בין אם כהורים, בין אם כי משהו כרגע קרה לנו, ואנחנו כועסים ואנחנו רותחים. זה לא שאחר כך אנחנו אומרים, וואי, איזה מגניב היה להתעצבן היום. לרוב, זה לא בא לנו עם תחושות נעימות, ואני חושבת, כאילו, אני חושבת שמה שהתחדד פה בשיח, מבחינתי לפחות, אחד זה באמת היכולת לבחור מתי להגיב. אנחנו לא מדברים כרגע על לנתק את עצמנו, וזה יהיה תכף מעניין ככה גם להמשיך איתמר עם השיח איתך, המקום הזה שלא מנתק את עצמנו, אבל כן בוחר איך הוא פועל ומתי הוא פועל. והאם כשאני עצבני, כמו שאנחנו אומרים לילד, לך תספור עד 10, או כאילו, האם אני פועל מתוך המקום הזה או לא, ואני חושבת שזה היה חידוד נורא חשוב, ותודה לשיח, תודה לשיח שהביא אותו. ואני אשמח ככה להמשיך איתך, איתמר, וככה באמת להיכנס, אפרופו אמת פנימית, אז איך אתה מסביר אמת פנימית לאדם, נגיד, שמרגיש מנותק מהעצמי שלו, או לא יודע באמת מה האמת הפנימית אה, שלי? אין לי מושג, אבל למדתי מדוקטור נאדר, גוטו, שתי שאלות מאוד חשובות, שמלמדים את זה בתורות נוספות, פשוט אני למדתי את זה אצלו. ואחת השאלות זה למה באת לחיים? ו... וזו שאלה, שוב, וואו, מה אתה רוצה ממני עכשיו? כאילו, מה זה, למה באתי? אבל אז אנחנו נותנים כלים ודרכים איך לגלות את זה, או איך לשאול, כי יש פה שני דברים. אחד, זה המקומות שאנחנו פועלים באהבה, שבפתיחות והתרחבות התודעה והלב, ושתיים, זה המקומות שבהם אנחנו חווים קושי, וגם סבל. ואנחנו לומדים משניהם למה באנו. כי הקושי והסבל, הרבה פעמים, הוא מקום שבו חסר לי משהו, שאני צריך משהו, ואני לא מקבל אותו. אז נהיה שם, כאילו באופן ראשוני מאוד, יש כזה, יש את התגובה, זה טריגר פוינט שמגיב הילד שבנו, הילדי שבנו, שמעורר בי תחושה שאני לא בסדר, או לא מספיק, או עוד פעם לא אוהבים אותי, לא מעריכים אותי, ולא מכירים בערך שלי, וזה לא צודק, והתלות הזאת, התלות הרגשית בחוויה הזאת שמישהו ייתן לי ערך, אז זה אומר שברגע שאני מגדיר את הקושי הזה, אני מבין מה אני רוצה לייצר. כי אם זה החוסר שלי, אם אני מרגיש לא נראה, אם מרגיש לא מוערך, אם אני תמיד מרגיש אנדרדוג, או שאין לי מספיק, כל הזמן באיזה קינה, למה לא יש יותר, למה זה יש יותר, למה הוא עוקף אותי בדרך, ברמזור, ואני אתעצבן עליו, והוא לקח לי את ה5 מטר שלי, וכמובן, אני חייב להגיד שלפעמים לכעוס זה כיף, כי יש בזה המון כוח, אבל זה עושה אותנו מטומטמים. אבל לפעמים להיות מטומטם זה גם כיף.
ignorant is a bliss, לא יש בזה ככה. משהו, יש בזה משהו, לא, בואי. ואז אנחנו לומדים, כמו שגבי אומרת, אנחנו לומדים, רגע, אני רוצה להיות שם, מה אני יכול לעשות מתוך הנקודה הזאת, איך אני מייצר את התחושה שיש לי, איך אני מייצר את התחושה שאני מוערך, איך אני מייצר את התחושה שאני אהוב, שאני נראה. אז אני רוצה לראות אותי. אני רוצה לראות אותי במקום שבו הרגשתי שאני מרגיש שאני לא אהוב ואני לא מוערך. וזה מקום ילדי שלי, כי זה השורש שלי. זה יכול להיות שזה קרה לפני שעה, שרבתי עם זוגתי, או האוטובוס, הנהג באוטובוס עצבן אותי. אה, זה לא משנה, זה התחושה הזאת שאני לא מוערך. השורש שלה זה כשהייתי ילד ורציתי להגיד בעוד משהו, רציתי מאוד שיגידו לי איזה יופי, ולא קיבלתי את זה. אז אני פוגש אותי שמה, במקום הילדי שלי, זה לא עכשיו קורה בתיאוריה כמו שאני אומר את זה, זה קורה, זה בתהליך עמוק. אלא אם כן את אדם מאוד מודע, מאוד, רצית כבר המון תהליכים, אז את יכולה לגשת לנקודה הזאת. ובמקום העמוק הזה, אני פוגש את איתמר הילד, וכשאני מדבר עליו, אז הוא יושב פה, או על הברכיים שלי, אחרי שז'אן החתולה שלי הלכה. אז יש מקום, לפעמים יושבים ביחד, ואני אומר לילד הזה מה הוא צריך. לשמוע, לא מה הוא צריך לדעת, להבין למה אנשים ככה, והוא צריך להיות יותר חכם, לא, מה הוא צריך לשמוע. הוא צריך לשמוע שאני אוהב אותו. שהוא ילד מופלא ומוכשר ומדהים וחכם מאין כמוהו, וממלא באהבה, ורק כשהוא מלא באהבה והוא נרגע, כי הוא היה עצוב שלא ראו אותו ולא העריכו אותו, אני יכול לפנות אל מול מי הוא הרגיש תחת החוויה הזאת. ורק כשאני מקלף את הקליפות האלה, את ההסתרות האלה, כי הן יושבות לי על הלב, ולכן אני מגיב בכעס, או אני מגיב בתחושה של סבל, וזה עושה לי סבל כי לא רואים אותי, רק כשאני מתחיל לקלף אותם, וזה שכבות בעבודה, it's never ending story, זה לא הפתרון, זאת הדרך, זה הדרך, רק אז אני יכול להתחיל לגלות את הרצון הפנימי שלי, כי אני מלא בערך, יותר מקודם. אני מתחיל לגלות טפח אחר טפח את הרצון הפנימי שלי, את מה אני רוצה באמת. אז זה התהליך העומק שאני מצאתי, שמדבר עליו גם הבעל שם טוב, שמדבר עליו נחמן מברסלב, שאני מחובר יותר לקבלה, תלמיד קטן שלומד קבלה. והמקום שבו אני פוגש מישהו שלא מעריך אותי או מעצבן אותי, זה המקום שבו אני פוגש אותי. זה אני שם. אז את מי אני מגלה? אותי. ואז אני יכול להעיר את הבן אדם, ואז אני כבר לא אכעס עליו, והוא גם לא יכעס בעצמו. זה הפלא. וזה פלא גדול, זה פלא גדול איך שאנחנו עושים את השינוי בפנים, בעצם כאילו המציאות מבחוץ פתאום השתנה. והזכרת לי בשיח שלך עם איתמר הקטן, וזה מה זה חשוב, ככה סימנת גם על הלב וגם על המוח, על הצריך ונזכרתי שהיה לי איזושהי סיטואציה, שהרגשתי בתוכי את הקורבנות, את המסכנה רגע, אני רוצה, לא זוכרת אפילו כבר בדיוק מה זה היה, אני כן זוכרת, רציתי חיבוק, אני זוכרת. ו... ובאמת אני מאוד מאמינה באג'נדה של תבחרי, אבל עם שאלה אמיתית, לא תבחרי כי את צריכה להתקדם, תבחרי רגע, את רוצה להתקדם או שאת נשארת עכשיו פה? ואני זוכרת ישר את תמר הגדולה, שאוהבת מאוד להתקדם, שאמרה, ברור, רוצה להתקדם, ופתאום הקול של הילדה בתוכי, הוא לא רוצה, אני רוצה חיבוק, לא רוצה עכשיו להתקדם, עזבי אותי מה כן. להתקדם עכשיו. ובאמת השיח הזה שמקשיב רגע לעצמנו ומנהל את השיח, אמרתי סבבה, אז אנחנו יושבות פה מול האבן, לא יודעת איזה אבן, אבל זה מה שעלה בי, ואת רוצה אני אחבק אותך, עד שתחליטי אם את רוצה להמשיך. וזה כאילו, אתה יודע, היה מין תהליך אינטואיטיבי כזה שקרה בפנים, וכמו שאנחנו מכירים ילדים, מספיק שנחבק אותם, או שנייה רגע נסתכל עליהם, 1, 2, 3, וזה בגדול ינוע, משהו שם ינוע כן, וימשיך. כי אני חושב שברגע שאת נותנת מקום לילד, או לילדי שבך, את נותנת רשות לרגש לצאת, הוא לא צריך עכשיו יותר כל הזמן להתבשל בפנים, ואת מרשה לעצמך בעצם, הוא מעריך אותך, הילדה מעריכה אותך, ואז היא יכולה לסמוך עלייך.
את יוצרת את העדות, הלכה למעשה, של איך להשלים, להפוך לשלמה יותר עם עצמך. ואז הילדה אומרת, מה? אם את רוצה להתקדם עכשיו, אחרי שנתת לי את החיבוק, אנחנו נלך ביחד. ובאותו זמן, היא מקבלת הנחיה ממך, ובאותו זמן את מקשיבה למקום הרגשי, הרצון הפנימי שלך, כדי שהוא לא יחוסה. אז נהיית קשובה לו. ואני חושבת וזה, שמה שחשוב, אנחנו מתארים פה תהליך של עבודה עם ילד פנימי רגע, שהוא כאילו קפסולה בתוך הדבר הגדול שאתה מדבר עליו, כי אני חושבת שכשאנחנו לאט לאט מתחילים להקשיב לרצונות הפנימיים, ואני חושבת שזה מה שאתה מדבר, לאט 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 יש מקום בתוכנו שמשמיע יותר את הרצונות, ומתבהרת הדרך, או האמת שלנו, או הדרך שלנו הולכת ונשמעת יותר ויותר. נכון, מסכים מאוד. זה נהיה יותר בהיר, ופחות מפולטר עם כל מיני כעסים ועצבים שקורים לנו ביום-יום, שהם בעצם רק טריגרים לחוויה של העבר. אנחנו נהיים יותר נקיים, זה להפוך לספיריות, זה החיבור לספירות, זה החיבור בעצם לניקוי, לפי הרב יובל הכהן השארוב, עין הבדולח. לנקות את הפילטר, דרכו אנחנו רואים את המציאות. זה כאן באוטורות, אבל זה באמת לקבל מה הרצון הפנימי שלי, ולהרגיש מלאות בדרך שאני עושה. מדהים. יאלי, גבי, אתם רוצות להצטרף אלינו לשיחה? קודם כל מקסים. אני מאוד התחברתי למה שדיברת עליו, על הילד שבתוכנו, ושלפעמים באמת יש משהו שאולי מתסכל אותנו היום, אבל זה בעצם הילדה שבי, שלא קיבלה מספיק אולי ציונים טובים, או חיבוק מאמא, או הכרה, ואנחנו כאילו הרבה פעמים, אם אנחנו לא יודעים לזהות את זה, אז אנחנו כל החיים שלנו ננסה להשיג את זה כמבוגרים, בלי להבין שבעצם זה יושב על משהו שבילדות בכלל היה חסר לנו. ואני באמת חושבת שלפעמים מי שלא מטפל בזה לעומק, אז כל החיים שלו הוא יהיה באיזה מרוץ מטורף של להגיע להישגים ותארים, אבל הוא לא יגיע לשורש הבעיה ולא ייכנס פנימה ויראה באמת על מה זה יושב, כמו שהפסיכולוגים אוהבים לומר. כן. אז אני אהבתי את הנקודה הזו שדיברת עליה. זה גורם הסבל בעצם. שזה מתחבר שדיברנו, לגבי כן, עם הסבל בדיוק. והפחד והבחירה. בדיוק, כן. מהמם. כן, כי שניכם בעצם, גם אתה דיברת וגם מה שיעל דיברה, זה על הכוח של האהבה. אז אני רואה את הילד, אבל דיברת על הכוח שמעבר לזה, מי רואה את הילד? ומי נותן את החיבוק? ויש לנו כוח של אהבה בתוכנו. והכוח של האהבה זה הכוח שלי, שמסתכלת על הילד, שמסתכלת על אותו תמר. מי זאת הזאת שמסתכלת? אני ההוויה של אהבה, כי אנחנו כל אחד מאיתנו ההוויה של אהבה. ולפעמים זה לוקח הרבה זמן לקלף את כל השכבות. ולפעמים זה פשוט יותר מהר, בשבילי, זה יותר מהר פשוט להתחבר למי שאני, ההוויה של אהבה, כי כל אחד מאיתנו הוא הוויה של אהבה. והאהבה הזאת היא מרפאה, גם במה שאתה סיפרת וגם במה שתמר סיפרה. זה, זה כוח ריפוי. ויש לנו את המקור הזה של האהבה, הוא קיים בתוכנו. ופשוט להתחבר אליו. וזה לא להיות בגבהים, אלא פשוט לדעת שזה מי שאנחנו. ויש גם את הצד השני, כמו שאמרת, אבל זה הבחירה שלי, איפה להיות, ומה אני בוחרת. האם אני בוחרת להיות במסכנות, או שאני מקבלת את החיבוק הזה, והחיבוק הזה בא מהכוח הבלתי מוגבל שלנו, של האהבה, שקיים בתוכנו. שאנחנו. כן. איתמר, בא לי מסכים מאוד. לשמוע אותך ככה, בא לי לשמוע אותך מסכם את הדבר בעיניך. כן, בעצם הגילוי או הדרך לרצון הפנימי או למי שאנחנו, הוא דרך ההשלמה של הסיפור שלנו בעיניי. ואני בדרך של להשלים את המקומות הדחוסים בבסיס שעליו גדלנו, ולהתחיל למלא אותם באור ולרווח אותם, כדי שאני יכול לעשות את הסוויץ' און הזה, ולפעול באהבה, גבי. וכדי להגיע לסוויץ' און הזה,
שזה אחת המטרות הגבוהות שלנו, כי זה מה שאנחנו רוצים להיות. אנחנו יכולים לעשות את זה על ידי בעצם הגילוי הרצונות, המאווים, היצרים, עליהם אנחנו עומדים, מה אנחנו רוצים באמת. מהמם. תודה. תודה לכם. וזה ממש, איכשהו עוד פעם גם מביא אותי בזרימה, אפרופו הרצונות, ובאמת המאוויים הגדולים, אפרופו בלהביא ילד לעולם. חבר אותי אלייך, גלי, שבאמת כן, אני... כל מה שאיתמר וגבי עושים, זה מתחיל מהפירור הקטן הזה שנוצר ברחם, ושם צריך להתחיל לטפל. כן, ואני רוצה להגיד, כאילו, את מדברת על הטיפול, זה מקצוע מאוד לצורך העניין רפואי, אני אקרא לו שנייה רגע, נכון. זה תרומת זרע, זה הפריה, זה משהו מאוד רפואי, ואת מגיעה אליו עם המון ידע, אבל אני חושבת שהרגשת שידע לבד לא מספיק, וצריך פה משהו אחר שאת מביאה. נכון, כי כאילו ידע יש גם לרופאים. כל רופא יכול לבוא ולתת למטופלת את הידע הטכנית של מה היא צריכה, ואיזה זריקות, ואיזה בדיקות, ומה היא צריכה לעשות, ולאיזה בנק היא צריכה לפנות וכולי, זה הכל כאילו סוג של טכני. ואני מרגישה שאני כאילו השליחות שלי בזה, זה להביא את האנושיות, את החלק הרך, האמפתי, המכיל. לפעמים הן עוברות מן הסתם נשים שמגיעות לתרומת זרע, הן לא מגיעות בדרך כלל בגיל 20, הן מגיעות אחרי שהן הגשימו את עצמן מקצועית, כלכלית, עצמאיות, כאילו הן הגיעו להישגים מאוד מאוד גבוהים, ולסיפוק עצמי ולהגשמה עצמית, ואז מגיע החלק הזה שבו היא מרגישה שאין לה את ההגשמה העצמית כי היא רוצה להיות אם. וכדי להיות אימא היא צריכה פתאום היא מגלה שזה לא כל כך פשוט, שיש תהליך, שגם הדברים לא נעשים בדיוק כמו שהיא רוצה, כי אנחנו מגיעים מכל מיני מושגים של אם נעבוד מספיק קשה וכולי זה יצליח, אני אלמד לתואר, אני אקבל תואר, אני אשקיע בעבודה, אני אקבל קידום, יגיע שכר, ופתאום פה משהו לא מסונכרן לפעמים עם הגוף ועם הגיל. וזה מוביל להרבה פעמים למפח נפש ולתסכול ולעצב ולהרגשת כישלון. ועם כל הדבר הזה, שאני כבר לא מדברת על ההורמונים, הן מגיעות אליי. ושם בעיניי אני מרגישה שמגיע הידע שלי כי אני עושה להם התאמה גנטית וכי אני בוחרת להם תורם ואני עוזרת להם וכולי, אבל זה חייב להתחבר עם הקטע של האנושיות. כאילו, אני תמיד אומרת שאני אוהבת לתת שירות שאני הייתי רוצה לקבל, שאם אני הייתי יושבת בצד השני של הכיסא, ולא סתם הפגישות אצלי מסתיימות בחיבוק, אני אוהבת מאוד מגע, ואני מרגישה שהן צריכות את זה, והן רוצות את זה, ואני אוהבת להעניק את זה. כי אני מרגישה שכל החלק של תמיד כשאני מתחילה את הפגישות אני אומרת להם, יאללה, בואו נעשה ביחד ילד. כי אני באמת מרגישה שאנחנו עושות ביחד ילד. ואני יודעת שהן נכנסות לתהליך מורכב, ארוך לפעמים, עם משברים בדרך, עם מהמורות, עם תסכול, והן צריכות איזה מישהי שתכיל אותם. הן מספרות לי הכל, כאילו, מעבר למקצועי וכולי, יש חלק שהופכות להיות באמת חברות, אבל אני באמת מודעת לחלק שלי בתהליך שלהם, ואני לוקחת אותו באמת בכובד ראש. ובעדינות, אני כאילו הרבה פעמים אומרת שאני מרגישה שכשאישה מגיעה אליי לפגישה, היא כאילו פורסת את הרחם שלה על השולחן, והיא נמצאת במקום הכי רגיש, הכי עדין, וצריך ממש להכיל אותה ובאמת להיות עדינה איתה. ולפעמים הן מגיעות באמת עם סיפורים מאוד קשים, עם רופאים שדיברו אליהם לא יפה, או התייחסו יותר מדי לגיל שלהם, וקצת ייאשו אותם. אז אני מרגישה שאני במקום שאני צריכה קצת הרבה להרים אותם, לעודד אותם, לתת תקווה, בלי להשלות כמובן, אבל כן להיות האבן דרך של מישהי בתהליך שהיא תהיה נעימה להם. אז את זה אני עושה עם המון אהבה. זאת אומרת, גם המשפט שלך, כבר המשפט שלך, בוא נעשה יחד ילד, כבר מראה כאילו כמה את אינטואיט יחד איתם בסיפור הזה, ומדהים, אני מרגישה שכבר המשפט הזה הוא איזשהו כוח ריפוי חזק
שמביא איזושהי ביחד לדבר הזה. לגמרי. אז מעניין אותי ככה, מה באמת, איך מגיע, כאילו ראית מקרים ככה שהרגשת את הריפוי, אני מנסה ככה, אה, אני אדייק, את מתארת תהליך שאנחנו מניחים מאוד מורכב, עם עליות וירידות, ו, ובאמת איך את שם עוזרת להם לצלוח את הדברים האלה בעינייך? מה שם נותן? בהקשבה, קודם כל בהקשבה. הם כאילו, אני מרגישה שכאילו אין מי שיקשיב להם. יש הרבה נשים שמגיעות לתהליך ואף אחד לא מלווה אותם. הן לא מספרות לחברות, הן לא מספרות לאימא שלהם כי תהיה שיפוטיות, שהיא לא מצאה זוגיות ועכשיו היא הגיעה לבנק זרע. ההורים לא יודעים, החברים לא יודעים, כאילו לפעמים יש כאלה באמת מגיעות לבד, יש כאלה מגיעות כן עם האימא שלהם, ואת מרגישה גם שאני צריכה להיכנס לאיזה תפקיד של קצת יותר קואוצ'רית, כי אני גם קואוצ'רית במקצוע שלי, כאילו בעדינות של לתת לאימא קצת יותר הבנה שהתהליך הזה הוא של הבת שלה, ושהיא צריכה קצת לשחרר, ושהיא צריכה לתת לה לקבל החלטה. אני אומרת, אי אפשר להאיץ באישה להתחתן, להתגרש ולעשות ילד. כאילו, היא צריכה שיהיה לה את הקליק בפנים, זה לא משנה כמה הסביבה תגיד, ותאמר לה שהיא כבר לא בגיל, והיא חייבת לעשות ילד, עד שאין לה את הקליק והיא לא מרגישה שהיא זו שבעצם תגדל את הילד. אז הרבה פעמים מגיעות אליי עם האימא, ואני מרגישה שאני כמו באיזה טיפול פסיכולוגי, שאני צריכה בעצם לטפל באימא כדי שתשחרר קצת את הבת ותכיל אותה ותבין אותה שהתהליך הזה הוא קשה עבורה. על אחת כמה וכמה עם זוגות נשואים, שאנשים לפעמים מתקשרות אליי ואומרות לי, תקשיבי, בעלי במשבר, אני לא יודעת אם אנחנו יכולים להמשיך עם זה, הוא קשה לו וזה, אין להם עם מי לדבר, כי אף אחד לא יודע, כי יש דיסקרטיות ויש חיסיון. היא אומרת לי, אבל איתך הוא מרגיש בנוח, תעשי לי טובה, תתקשרי אליו, תדברי איתו. אז האחריות שלי היא על אחת כמה וכמה, כי גם כי מדובר פה בגבר, והוא מדבר עם אישה, והוא מדבר עם איזה סוג של אוטוריטה, אבל אני כאילו מצליחה לנתק את התפקיד כאילו, ולהיות יותר הסוג של קצת יותר חברה שלהם, ולתת להם את המקום לפרוק, כי אני יודעת שאין להם איפה, כי אף אחד, גם אם יש להם חברות שהן אימהות, הן לא עוברות את התהליך כמוהם. כאילו זה, הן צריכות את הספורט סיסטם הזה. ומשתפות אותי בהכל, ואני שמחה על זה. וכן, יש פה איזה ריפוי, כי אני חושבת שהסיפוק הכי גדול זה לא השכר ולא כלום, זה באמת התודה שלהם, והמכתבי תודה שלהם, וזה שהן מתקשרות לספר, או זה שהן מגיעות למשרד לתת חיבוק, או בכלל מגיעות עם הילד או הילדה, וכדי כאילו, ההכרת תודה פה היא פשוט עצומה, היא ממלאה את הלב, וזה כל פעם מחדש מחזיר אותי למחשבה שאני במקום הנכון, שאני בשליחות שלי, שאני בייעוד שלי, שאני לוקחת את כל הידע שיש לי, אני תמיד אומרת כל מה שיש לי פה בראש, כל הידע הזה, לנסות להעביר להם את זה, ולתמלל להם את זה לעברית ולמשהו קצת יותר ברור, כי הן מגיעות באמת הרבה פעמים עבודות והן לא יודעות. אז התפקיד שלי זה קצת לקחת אותם על, אני אומרת, מגיעה לים ויש מלא מלא מים, איזה מישהו מגיע על חסקה, מעלה אותך ואומר עכשיו שתים לפה ועכשיו שתים לפה ועכשיו עושים את זה, אז הן צריכות את הליווי האישי הזה. את מביאה פה הרבה בשורה ואני גם מנסה לחבר אותה, אנחנו מדברים הרי על סגולות, סגולות זה הכוחות שיש בתוכנו, ואני כאילו חושבת על איך המקצועיות והאנושיות, חמלה, הסתכלות גובה העיניים הזאת, אולי את יכולה לחשוב גם איך הן עוזרות לך בחיי היומיום שלך, כשאת פוגשת אתגרים. כי אז קודם כל אני לפעמים בהודעה זה כי יש עוזר לי, לאחרים. אני בהודעה כי יש לי שתי בנות, אז אני, הכל כאילו מתגמד, ואני אומרת תודה לאל כאילו שיש לי אותן. הן עוזרות לי אגב גם לגייס תורמים, אחרי כל כך הרבה שנים בתחום הם בעניין. וכן, אני חושבת שזה מרפא, מה שדיברת, זה מרפא אותי, כי זה עוזר לי יותר לחמול על עצמי, אה, לסלוח לעצמי אם בדרך לא הייתי במקצועות שהיו מתאימים לי, שחיפשתי את הדרך שלי. אז יש בזה איזה סוג של ריפוי עצמי, בזה שאת בעצם עוזרת לאחרים, את עוזרת גם לעצמך. אוקיי, אני גם ממש מרגישה איך, זה קצת עלה בשיח בינינו,
שהמקצועיות, היכולת כשאני נתקל באתגר, במשהו קשה, מה אני עושה? ואצלך זה באמת היה, אני לומד על הנושא, ואני מחבק את עצמי, ואני הולך יד ביד עם עצמי. לגמרי, ואני לגמרי. ככה, כשדיברת ממש יכולתי לראות את זה באמת ככוח, ככוח פנימי שיש גם לנו. לכל נכון. אחד מאיתנו באמת לראות איך זה יכול לעזור לו. אה, נכון, אבל כן אני מרגישה שבגלל יש בי עוצמות, שאני מודעת אליהן, אז אני מרגישה שהצד הסוציאלי שבי, כאילו, והטיפולי, כאילו יוצא. כאילו, ואז אני עושה הרבה מעבר למה שכאילו התפקיד שלי, כאילו, זה כאילו לא מקום עבודה עבורי, זה כאילו איזה מקום טיפולי שאני באה לעזור להם. אז קשה לי להגיד לא, אני לא מכירה כמעט את המילה לא. אני גם חושבת שדיברת הרבה על המקום של לשתף, ולתת להם לשתף ולהביא את הקשיים שלהם, ולדעת לבקש את העזרה, ואני צריכה את העזרה מול האימא, או מול הבן זוג, או מול כל דבר. זאת אומרת, היכולת שלנו גם להיעזר ולמצוא איזושהי קרן אור כזה, איזה מישהו על חסקה כזה, כשקשה נכון, לנו, זה גם ככה בעיניי סופר משמעותי בדברים שהבאת. וגם נכון. איתמר, בואו תצטרפו אלינו. נורא אהבתי כן. שאמרת שכשאני עוזרת לאחרים אני עוזרת לעצמי. כי כשאני מוציאה את האנרגיה הזאת, באמת, האנרגיה של האנושיות, אני חשבתי שהסגולה שלך זה אנושיות, כי את מביאה את המקצועיות, אבל יחד עם אנושיות. ואנושיות זה מלא אהבה, דברים את האהבה הזאת. ואהבה וקבלה והכלה, ויחד עם זה, כשאת עושה את זה, זה חוזר אלייך. זה תודה. היופי, כי לכל אחד מאיתנו יש את האהבה הזאת, ואנחנו, זה לא משהו גבוה, כי אנחנו מורידים את זה לפה, במערכות היחסים. וזה מאוד כיף אז לחלק אותה, נהדר. את האהבה. מה? אני אומרת שזה לא מאוד הבנתי. כיף לחלק את האהבה. את דוגמה כן, למה שאיתמר מדבר, שכשאתה בשליחות שלך ואתה נהנה ממה שאתה עושה, אז מה שנקרא, אז קודם כל אתה עושה. כן. הדרך נפתחת, וזה כן. חוזר, כן. כן, כן. כן. את לוקחת איזה משהו שהוא כאילו, כאילו מעשה אהבה, ואז אתה אומר, אני לא מצליח. ואז את באה, אני פה לעזור, ואת לוקחת את האקט של אהבה, ואז לרגע זה, כאילו, אוקיי, אנחנו הולכים להפריד את הדברים כדי לחבר אותם בחוץ. זה אקט מאוד מכני, מאוד מטאלי מצד אחד. מצד שני, את חייבת, ואת מוציאה את כל הכוחות שלך, כאילו לחבק את הזוג הזה שהוא סך הכל רוצה להגשים חיים. ובישראל מאוד מאוד מתאפשר, כאילו בחו"ל זה לא קיים כמעט, ממש לא בוורס ברמות האלה, נכון. וזה מדהים, אני חושב שזה מדהים שאת כאילו, מה שאת עושה זה ממש לחמם את הלב לזוג שעובד עצות עם נכון, האחוזים זה הדרך המטורפים של היחידה החוסר שלהם להקים פירוי. משפחה. כן, וכאילו אנחנו, ועוד מה שאמרת לבחור ההוא, אני זוכר כאילו בגיל 18, תקפיא את הזרע, אז כאילו היום, כאילו בזמנו, לפני 30 שנה, אני חושב שהאחוזים היו הרבה יותר נמוכים, היום כאילו כמעט חצי מהאנשים, יש להם בעיות של פוריות, או אפילו נכון, יותר, אני לא בקיא בזה, נכון. אז זה מאוד מאוד מחמם את הלב שאת ככה בגישה שאת יכולה לעטוף את ממש מצוקה, אפשר להגיד, במיוחד תודה. בארץ. אגב, אתה נגעת בנקודה באמת, שאני מדברת עליה בהרצאות שאני עושה, על הקפאת זרע וביציות. כי אף אחד לא מדבר מספיק על הפריון. אני 15 שנה בערך בתחום, ופעם בערך אחד משמונה תורמים שהיו מגיעים היו עוברים, היום בערך אחד מ30. כאילו איכות הזרע של גברים הולכת ויורדת, קרינה, פלאפון בכיס הקדמי, לפטופ על הברכיים, התזונה שלנו, וזה משפיע גם על איכות הביציות. ולכן מגיעות נשים, לפעמים בגיל ה-34-35, וגם מגלות שקשה להם להרות, למרות שכאילו בדמיון שלהם הם באמת יחסית בגיל צעיר, אז הקטע הזה שכאילו יחסית לא מדברים עליו, ואני נכון. אומרת אם כל אחד יכול ללכת להקפיא זרע וביצית בגיל צעיר, לרוץ לעשות את זה, כי זה, כשאנחנו עושים לחו"ל אנחנו עושים ביטוח, פה זה להקפיא את הגנטיקה שלנו. כן, וואי, כן, זה גלי, מאוד... ממש תודה על הבשורה שלך, בשמחה. ועל הקול קורא. הנה, שמעתם כולכם, יש פה קול קורא. לכו לא מתוך תקפיאו. לחץ, לא מתוך זה, אבל אלא
מתוך מתוך אולי, בחירה, כמו כן, שגבי אומרת, מתוך בחירה. ממש. ממש, אני ממש רואה היום איך הדברים השתלבו, ואנחנו ככה הגענו לסיכום והעמקנו ככה עם כל אחד, אז אנחנו פחות נעשה סיכום משותף, אבל כן, זה ממש, אני חושבת, תוך כדי הפאנל הרגיש מאוד איך הכל משתלב. איך ממש, אני לפחות, זה הזכיר לי שאנחנו לא חייבים להיות מסוגלים להכל, או לדעת הכל, או לפתור הכל, ומספיק שאנחנו מביאים את באמת בחירה, כמו שאמרת, את ההקשבה לעצמנו, שזה ככה לא מהמקום של הריצוי, אלא ההקשבה, והלאט לאט למוסס ולהעיר, ובאמת את הסוג של האנושיות שאת דיברת עליה ככה, שהיא נורא מורגשת ממך, זה הכוח המרפא בעיניי. אז אני לא יכולה בלי, אני אתן לכל אחד ככה, אם יש לו איזה משפט כזה, אבל באמת ברמת משפט לסיכום, אם אתם רוצים. קודם כל היה לי זכות גדולה וכיף להיות פה, וכזה אני מרגיש בחברה שהיא מאוד מוארת, וכל אחד מכם ממש העיר את המקום, ותודה רבה על השיתופים, וכמה זה מחמם את הלב. ואני חושב שצעד צעד מתקדמים. בואו, הכי טוב לנשום. או, הכי הכי קשה טוב לי לפעמים לנשום. בחורף. אני... לנשום, אז לא לאכול סוכר, כי זה מלכלך את הריאות, לאכול מלפפון, ולהוציא את העצב משם, זה כבר תהליכים יותר עמוקים, אבל לנשום, קודם כל לנשום. לגמרי. אנשים לא מודעים לזה שבמשך היום באמת אנחנו לא נושמים, כאילו צריך לעצור ובאמת לעשות נשימות, כי זה גם מוריד את הדופק, גם מרגיע, גם מכניס חמצן למוח, כאילו אנחנו לא ממש נושמים, אנחנו רק חושבים שאנחנו נושמים. נכון. ואני גם רוצה להגיד לך תודה תמר על האירוח, מאוד נהניתי. כל השילוב הזה, כאילו כל אחד בהתחלה הגיע מאיזה תחום אחר ופתאום הכל התחבר ביחד ואני חושבת שלמדתי גם מגבי וגם מאיתמר, מאוד נהניתי להקשיב לכם וללמוד מכם, אז תודה. תודה רבה. גם אני רציתי להגיד תודה לכל אחד ואחד מכם, ותמר, יעל, ובאמת מאוד נהניתי לראות את היופי הזה של כל אחד ואחד ואיך הוא בא לידי ביטוי. זה נפלא. אז תודה. תודה לכם על האור שאתם מביאים, על הידע שחלקתם, באמת על ההשראה שנתתם לכוחות שיש בתוכנו. וכמו שאמרת ליעל, את אומרת יעל, וזה השם קוד שלנו לסיפור 5-5, וגם לתודה אחת שנמצאת ברקע ואפשרו לכל הטוב הזה לקרות. ובאמת שנזכיר לעצמנו כל הזמן, לחיות ממקום, לנשום. אתם יודעים מה? אני סוגרת בזה. אם אנחנו נזכיר לעצמנו כל יום לנשום, אז אנחנו כבר עשינו משהו. נמצא את אני התנועה אוסיף, בתוכנו לריפוי. מעבר לנשימה, מה שיותר חשוב זה החיוך. אוקיי, אני כל בוקר שאני קמה אני מחייכת, גם אם קודם הרגשתי לא טוב. כי אם אנחנו מתחילים מעולה. את הבוקר עם חיוך, זה מאיר את האור של הנשמה. מזכיר לנו שאנחנו תראו בבית. ולחייך. אז תודה רבה לכם. תודה לכל תודה מי תודה רבה. רבה. שהשתתף והקשיב, תודה. ושיהיה ערב נפלא. והמשך המשך תודה רבה, נעים. ערב נעים. תודה. תודה רבה. ביי.